לי קוראים ישראל. אחרי הפסקה, אסף אמר לי, שמע, אתה חייב לקצר. אמרתי לו, אל תדאג, ממילא אתה תדבר. אז אני מאשר את כל מה שהוא אמר, כמעט. קודם כל, הוא הדגיש פה, אני חושב שהמסר שהוא ניסה להעביר, זה שבעצם בחיל האוויר היה מותר אז וגם עכשיו לחשוב אחרת, היה מותר גם לחשוב וגם ליזום דברים אחרים. אני חושב שזה גם היום ככה, ואני כמובן ממליץ לכל ארגון, כל פירמה שיעבדו ככה, בלי זה אי אפשר. אני הולך טיפה אחורה, אותי עניין רק דבר אחד, ופתאום היום הבנתי למה זה עניין אותי. כשפרופסור אמוץ זהבי דיבר על התיאוריה של ההכבדה, אני כל הזמן חושבת, למה אכפת לי שאנחנו נבצע את זה, שהטייסת שלי תבצע את זה? זה בכלל לא היה התור שלנו, זה היה התור של טייסת אחרת. לא נעים לי לספר מה עשיתי כדי לקחת את המבצע הזה, אסף גם לא הרשה לי. זה גבל באמת בדברים שיותר שלא נדבר עליהם, אבל הייתה חתירה בלתי רגילה שלי. הטייסת שלנו בכלל הייתה בחופש באותו זמן, מה שנקרא בחיל האוויר הדממה, לא היינו בכלל בבסיס. ולמרות כל הרעיונות הנשגבים של חופש מחשבתי וכל הדברים האלה, אותי עניין רק דבר אחד, וזה לבצע. כמובן שההיכרות שלי עם הצוותים ובעיקר עם מפקד הכוח של המוסד בשטח, אנחנו היינו שם כבר כמה וכמה פעמים, הייתה חלק מהעניין. בסוף מה שהכריע, אני כבר אומר את הסיפור, מה שהכריע זה היה ביטחון של המחליטים, שאנחנו יכולים לבצע את המשימה. אבל הייתה לזה סיבה טובה, כי שנה קודם בערך הגיעה פקודת מגירה שאסף מדבר עליה. ופקודת מגירה בחיל האוויר, מה עושים איתה? מכניסים אותה למגירה, בדרך כלל. כי אף אחד לא מאמין שהם יקרו. חושבים, אבל לא ממש מאמינים. אני לא יודע מה בדיוק קרה לי אז, כי זה לא איזה חלק מהאופי שלי, אבל אולי מזל. אני החלטתי שהפקודה הזאת זה פקודה לביצוע, והטלתי על אחד הנווטים בטייסת לבנות אותה כאילו היא הולכת לביצוע. יכול להיות שגם לא היה לי מה לעשות איתו באותו זמן, והחלטתי שיהיה קצת עסוק. עכשיו, לעשות את זה בלי לדעת איפה, בלי לדעת מתי, בלי לדעת כלום, אבל החלטנו שזה יקרה. ו3 חודשים הוא עבד על הפקודה הזאת, ובאמת בסוף הייתה פקודה מוכנה, לא מגירה ולא בטיח, מוכנה לגמרי. אנחנו היינו מוכנים מנטלית לדבר הזה. אגב, השאר לא היו מוכנים. גם לא טייסות המסוקים, אף אחד לא היה מוכן. והיות והייתי מוכן, לא הופתעתי ששבוע לפני המועד שאסף מדבר עליו, צלצל אליי מפקד הכוח. אפשר להגיד איך קוראים לו? קוראים לו יריב, לא משנה. צלצל אליי ואמר לי, תשמע, יש בעיות, אני יורד למטה, תהיה ערני. הייתי בחופשה, הוא צלצל, כבר לא היו פלאפונים, לא היה שום דבר, צלצל הביתה. אני יצאתי לבסיס וביליתי את רוב הזמן על המדרגות של מפקד הכנף. עכשיו, כמובן, מה שקרה מאוד מעניין, אבל סיכמנו שלא נדבר על זה. התוצאה הסופית הייתה שכשהובא שצריך לחלץ את הכוח, המשימה הוטלה על הטייסת שלנו. בשלב הזה, כמו שאסף אמר, דובר על יסורים, שזה היה מראש לא הגיוני. זה כל כך לא התאים לנו, לחיל האוויר, התפיסה הזאת. תחשבו על יסורים שצריכים לטוס מרחק של 1,000 מייל, זה לבד מבצע של 16 שעות. בלי כל 16 שעות מטוסים, זה ביום, עם תדלוקים, פחד אימים, זאת אומרת, ממש לא לעניין, וכולם התעקשו על זה, זה היה פשוט שיגעון. אנחנו הבנו שזה לא הפתרון הנכון, אבל במקום לקטר, החלטנו, גם בבסיס זה שהכרנו את האנשים, שמה ידענו מה הם, איך אומרים, מה הם אוהבים, מסוקים הם לא אוהבים, ואנחנו החלטנו, אני כמובן, זה רק אסף ואני היינו בתוך העסק הזה, החלטנו שאנחנו מתעלמים מזה ומתכוננים כאילו יש פקודה. אגב, מבצע של 18 שעות ביסורים, זה 4 שעות בקרנף, זה כלום, זה כמו, סליחה, 8 שעות, זה הלוך וחזור, זה שום דבר. 1,000 מייל. אז בקיצור, החלטנו להכין מטוסים. עכשיו, להכין מטוסים זה לא דבר פשוט. קודם כל, אסף חשב שהכנתי 1, אבל הכנו 2, כי מה אתה עושה אם 1 מתקלקל? אז הכנו 2. זה אומר להוציא אותם מהסדק, זה אומר כל מיני הכנות בתוך המטוס, ואתה גם צריך הרבה ציוד. מה אתה עושה למשל, שם הכל חול, אתה לא נוחת בשדה תעופה. מה אתה עושה אם מתפוצץ גלגל מנחיתה? מה אתה עושה אם אחרי הנחיתה שקעת בחול, והרקולסים שוקים בחול? מה אתה עושה עם מלאך מנוע? יש 4 מנועים, אבל עם 3 מנועים אתה כבר לא כך יכול להמריא משם. אז כמובן אפשר, איך אומרים, אם שקעת, נתקעת, אתה יכול לוותר, להישאר שם וליהנות מהשבי הסודני, שגם אז לא היה מי יודע מה.
ולכן היינו צריכים להכין את הפתרונות, זה לקח זמן, ועשינו את זה. זה המון ציוד, המון מחשבה, וכשהיינו מוכנים הודעתי לאסף. מכאן כל הסיפור הוא די פשוט, הוא דיבר על התדריך, שנינו היינו שם, שנינו הסתכלנו אחד על השני, על הזהיות האלה של לזרוק, אני מקווה שאין פה צרכנים, אבל לזרוק טויוטה, זה היו שני ג'יפי טויוטה, לזרוק אותם בים, לא התאים. אז הגיעה ההודעה של לקוח, ואני באמת נשאלתי את השאלה האם ניתן לביצוע. האמת היא שכמו שאני בדרך כלל עושה, לא חשבתי ואמרתי כן, כי לא היה לי שום מושג על מה מדובר. היו שם כמה נעלמים. קודם כל, איפה הם היו? אף אחד לא יודע איפה הם. הם לא העבירו נ"צ, שום דבר. הם נתנו גזרה שהיא בערך מתל אביב עד עכו. 100 ומשהו קילומטר גזרה של אורך החוף, עם 40, 50, 60 קילומטר רוחב. ולא היינו שם, זאת אומרת, זה לא מקום שהיינו בו, לא נ"צ, לא מפה, לא שום דבר. איך נמצא אותם? כלומר, אין להם, אני לא רוצה להיכנס אותם לפרטים, גם מה שהיה אז עדיין מסווג היום, אבל לא היה להם אמצעי זיהוי אלקטרונים, נקרא לזה, מרחוק, שום דבר. הם לא היו מוכנים למבצע. יהיה קשר? לא יהיה קשר? כי גם הקשר הרגיל לא היה. בדרך כלל היה לנו סוג של קשר. לא ידענו, החלטנו לאלתר כל מיני דברים. לא יכולנו גם לבצע סיכום עם הכוח, כי לא היה כוח, אי אפשר לדבר איתו, זה לא, ניידים לא היו. לא יכולנו לבצע אימון מקדים, מה שהיינו עושים בדרך כלל, ולא מודל. אבל היה לנו עבר מאוד מוצק עם החברים האלה, היה לנו הרבה שט"פ, ואני החלטתי לא להיות מוטרד בגלל הדברים הקטנים האלה. פשוט האמנתי שנמצא פתרונות, וכך היה. אני רק רוצה להראות לכם מפה, מקווה שאני לוחץ נכון. לא? לא? פה. אוקיי. אני מראה לכם עכשיו מפה שאפשר לראות עליה את הכפר, שהאיסוף בסוף היה איזה 150 קילו. סליחה? זה מפה בחושך. חבר'ה, ככה נראית סודן בלילה. זה מה שאני ראיתי. אין מקום שחור יותר מסודן בלילה. אין, אני אומר לכם. ניטסתי לאורכה ולרוחבה הרבה מאוד פעמים, רק בלילה. ככה זה נראה. זה גם מה שאני ראיתי. ופשוט יצאנו לטיסה, היינו שני מטוסים. אני, המטוס המבצע, היה כמובן כל חיל האוויר, כל המדינה הייתה בבוינג גבוה מאוד בשמיים. זה עכשיו נשמע קצת ככה מצחיק וזה, אבל אז המדינה הייתה בלחץ. זאת אומרת, תחשבו על זה שבמרחק כזה מתרוצצים 6 לוחמים של המוסד, ואף אחד לא יודע איפה הם בדיוק, ומישהו רודף אותם, וזה היה מצב מאוד מאוד מלחיץ, לא סתם ראש המוסד בא לתדריך, זה לא דבר שגרתי, היה לחוץ. יצאנו שני מטוסים, אני מבצע, וליתר ביטחון גם לוקחים מטוס מספר 2, שאם אני לא מצליח, אם יש לי תקלה, הוא נכנס במקומי. הטייס שם. מה? אתה יכול להוריד את זה. הבינו את הפרינציפ. יכול גם להביא את האור. קיצור, הטייס השני, הקברניט של המטוס השני היה מפקד הבסיס, שזה דבר מאוד לא שגרתי, אבל אסף לא הרשה לי לדבר על זה, אבל זה היה במסגרת הדילים שעשיתי כדי לקבל את המשימה, שחררתי אותו, נתתי לו לטוס את הטיסה, ידעתי שממילא אני אבצע, וטסנו 4 שעות בערך, דרך המפרץ, והחלטנו שנקודת הכניסה תהיה הנקודה הכי רחוקה שהם יכלו להגיע אליה בזמן שהיה להם, משהו כמו 100 ומשהו קילומטר. הנמכתי, חציתי חוף, לא צריך. אפשר לדק את האור מצידי, אני גמרתי. חצינו חוף, אני כבר לבד, המטוס, המספר 2 נשאר מאחורי, זה 150 קילומטר, ואני נכנס עם הצוות שלי. עכשיו אני מתחיל לקרוא לו. השתמשתי במוטורולה של... אני ידעתי שיש להם מוטורולה, אז ארגנו לנו מוטורולה כמו של נהגי משאיות, פעם היו מוטורולות כאלה, ודיברתי אנגלית, וקראתי לו... השיטה שנהגנו בה בעבר, במבצעים, הייתה שדיברנו אנגלית, היה לנו ז'רגון של נהגי משאיות, כדי שמי שמאזין לנו, גם אז כבר האזינו, לא בדיוק, עד שהוא יבין מה אנחנו עושים, כבר נוכל לצאת משם,
והשיחה הייתה כמו של לי זה היה קל, כי אני ככה לא גמרתי תיכון וזה הסתדר לי לא רע. ואז קראו לו ג'ונסון, אני זוכר את זה, קראתי לו ג'ונסון, הוא לא ענה לי, אחרי איזה 10 דקות, 5 דקות, אולי זה היה, פתאום אני שומע כזה קול עונה, ואז, הרי לא ידענו איפה, זה היה טיסה די על עיוור, כמו שראיתם, ופתאום ממש ככה בא לי איזו הברקה די אידיוטית, אבל אמרתי לו, תדליק ותכבה את הוא אמר לי שהוא נמצא, אני במסעדה, כאילו הוא כבר במקום, ואז אמרתי לו, אז תדליק את האורות שלך שאני אוכל לראות, אמר לי בסדר, התחיל להדליק, לא ראינו בהתחלה, אבל אחרי כמה דקות פתאום ראינו, אני זוכר את זה כמו היום, בחושך, זה 40 קילומטר מאיתנו, ראינו משהו באפלה הזאת, מנצנץ, באנו, וכמובן לא היו סימוני מסלול, לא היה שום דבר, הם היו משני רכבים, אמרתי לו, תשים את הרכב עם הפנסים לכיוון איפה שאתה רוצה שאני אנחת. עכשיו, אתם מבינים, נחתנו בשטח, זה לא... עוד פעם, זה פשוט, הרקולס יכול לנחות על 1,000 מטר, שטח שהוא יחסית ישר, אבנים לא יותר מדי גדולות, אבל לא מסובך, הוא יכול לנחות כמעט בכל שטח. ראיתי את האוטו, הדליק את האורות, אני נחתתי, הייתי אולי 5 דקות על הקרקע, כל הרכבים, כל הזה עלו, ותוך 10 דקות היינו כבר בדרך חזרה לארץ, וזהו. וזה היה קל ונחמד, אבל... תודה רבה.